אבל רגע, רגע, אבל רק תשימו לב לדקויות ליופי, להבין את הנמשל ואת עומק המציאות כפי מה שהיא לפני כל ההגדרות. מה זאת אומרת, המציאות כפי מה שהיא לפני כל ההגדרות? הכוונה, את המחויב הראשון לפני שהוא מוגדר. הכוונה, מה זה המציאות לפני כל ההגדרות? הכוונה, תבין את הדברים לפני שהם הוגדרו. תבין את עצמך לפני מה שהיית מוגדר. זה הכוונה. לראות איזה היבט אחר שאתה לא רואה אותו בית. לחוות היבט אחר שאתה לא... לא היבט. לפני ההיבט, לפני הגדרת ההיבטים. אבל גם לפני ההיבט, אני מסכים לך, תשים לב, כן. ובנוסף לכל אלו, יש גם דרך.